היבולים משחקים רחוק. משחקים רגשי, משחקים חברתי, משחקים קוגניטיבי, שאנחנו מאמינים שבעצם בכל אדם ובכל ילד, בכל ילדה, יש את כל החלקים האלו, וברגע שאנחנו נפתח את כל החלקים האלו, הם יהיו מוכנים רחוק לחיים. אני פוגשת פה ילדים מדהימים, ילדים מרגשים, ילדים נחמדים, שאוהבים לבוא לבית הספר. יש פה צוות מדהים. אני גאה בצוות שיש פה, שהוא עובד פה במקצועיות רבה, עם הרבה אמונה, עם הרבה מסירות, עם הרבה אהבה. יש פה קהילה של הורים שמאוד תורמת לבית הספר. היא חלק מאוד מאוד אינטגרלי מתוך בית הספר. הבית הספר הזה בחוכמה. עם המשחק, נותן לילדים ביטחון עצמי, מגבש אותם, מוביל אותם להיות מנהיגים לעתיד, מוביל אותם לדעת מה הם רוצים מעצמם, ואנחנו רואים את זה בכל שיעור ושיעור. לפני כ-5 שנים בחרנו את נושא הייחודיות. הוחלט לקחת את נושא המשחק. קודם כל, כמשחק זה נורא כיף. והיות שאת המשחק אני יכולה לקחת ולהכיל אותו בכל תחומי הדעת השונים, ממחשבים ומתמטיקה, דרך מקצועות לימוד רבי מלל וכל ההיבט החברתי, ובעצם הייחודיות היום עוטפת את כל החיים בבית הספר. זה נכנס בשיעורי העשרה מיוחדים, שהילדים מקבלים שיעורים מיוחדים סביב נושא של משחק, וכשאני מדברת על משחק, אני מדברת על כל ההיבטים של המשחק. לא רק משחק דרמטי, אלא גם משחקי קופסה ומשחקי חצר ומשחקי תפקידים. זאת אומרת, על כל הקשת של המשחק. ויש לנו ימי שיא. בימי שיא אנחנו עורכים פעילויות משותפות לילדים והורים בחלקם, ולפעמים רק לילדים, אבל זה יום שכולו משחק. גיבולים בשבילי זה כמו סוג של משפחה שנייה, שאני מרגישה שכל יום אני יכולה לבוא לפה ואני יודעת שיש מישהו פה שיהיה בשבילי. גיבולים בשבילי זה משחק, זה כל הימים המיוחדים שיש פה, זה למידה, זה כאילו, זה כמו, זה כאילו הבית לימוד שלי. בשבילי להיות בגיבולים זה כמו בית שני, בגלל שאני באה לכאן כל יום. אני לומד פה דברים. אנחנו בעצם לומדים דרך המשחקים. מה יום החינוך? מה היה ביום החינוך? משחקים על מנהיגים, וגם נכנסנו לדמות של המנהיגים. Yes. בהרצאות. הילדים פה חווים איזושהי חוויה מיוחדת, חוויה של למידה מאתגרת, והם חווים פה איזה שהם חיי קהילה משותפים. אצלנו בבית הספר אנחנו חיים כמשפחה. כמו שיש אצלנו את הילדים הצעירים, את הילדים הסנדוויץ' ואת הילדים הבוגרים, שהם הבכורים שלנו. וכל דבר שאנחנו עושים הוא משפיע על כל 3 הגילאים. ומאוד משמעותי איך ילד בכיתה ז' או ח' מתנהג, כי הילד בכיתה א' או ב' לומד בדיוק ממנו איך להתנהג. ואם יהיה פה ילד שיעבור ויפקה, אז תמיד יהיה מישהו שיגש אליו ולא ייתן לו לפקוד. אני לא מדברת על הסגל, אני מדברת על הילדים. והמוטיב הזה של משפחה, של להיות ביחד, ושהילד או הילדה יגיעו בבוקר מאושרים, וקודם כל עמוד השדרה הפנימי שלהם יהיה זקוף, אחר כך יבואו הדברים האחרים בחיים. הם ילמדו, הם ישחקו, והם יהיו אנשים טובים ואזרחים טובים.